השינה חשובה ילדי, כתבה ריקי זקן. גד רצה לומר שהוא אוהב רק קיץ, אבל התבלבלו לו המילים. יש דברים שהוא חושב כשעוברים הימים, וקר לו עכשיו כי יש ימים קרים. גד אומר שזה טוב לישון כמו דוב, בחורף נרדם ועם בו השמש קם. ויש לשמש נשיקה מיוחדת, את חידות החורף פותרת. בא עם בוקר וגד מתנער ומתעורר, ונשאר לו חולם בתוך חלום שמתגשם. השמש ענן מגניבה, החורף מביע על הקיץ מחשבה נבונה. הפרח מתעורר בוגר יותר, כי ככה זה כשהזמן עובר. ואימא לגד אומרת, השינה חשובה ילדי, בשינה אנו גדלים. וקולה לוחש קרוב, לילה טוב, לילה טוב. Thank you.